התקבלנו כאן באמת באחווה גדולה, ופה חיברו אותו למכשור הרפואי שבאמת עוזר לנו לטפל בו יותר טוב, מהאיכות חיים שלו להכל. זו בדיקה שהרבה פעמים לקחו אותה פעם בשלושה חודשים. עכשיו כשעושים את זה מהאצבע אפשר לעתים יותר קרובות, רואים שיפור וזה נותן מוטיבציה יותר גבוהה לאיזון. ובסך הכל זה גורם לנו באמת לעבודה יותר נעימה ויותר ידידותית עם המטופל. שזה עוד יתרון, המטופלים אוהבים גם לדעת את התוצאה במיידי. ואז במקום לחכות כמה ימים, הם מקבלים את זה תוך כמה דקות. אז שההורים שמחים והילדים שמחים, מה אני צריכה יותר מזה? יש לי רק להגיד תודה רבה על דבר כזה. בשנה האחרונה היו מעל 3,300 ביקורים פר שנה. מכל העדות ומכל הכיוונים. המרפאה שלנו באמת היא מאוד ככה מגוונת. יהודים, ערבים, דרוזים, חרדים, וכולם נהנים מזה. כולם זה חשוב. תודה רבה לסמסונג על התרומה החשובה הזאת. סמסונג גם תרמה למחלקה טאבלטים, שהילדים פה מבלים שעות בפוזור והם משחקים עם הטאבלטים האלה, וזה מנים להם את הזמן. תודה רבה, תרומה. זה עוזר לנו המון.